שלום לכם, ברוכים הבאים. השיעור שלנו הוא שיעור אזרחות שמועבר אליכם באופן משודר עם שקופיות שמסייעות לי להסביר ולכם לתרגל. והיום בשיעור אנו עתידים לעסוק בנושא בבחינות הבגרות שנקרא המשטר במדינת ישראל. זהו נושא שנלמד כהמשך לנושאים שנלמדו בתחילת ההוראה של המקצוע, שקשורות לסוגיות כמו אופייה היהודי של המדינה, כמו היותה של המדינה מדינה דמוקרטית ועקרונות הדמוקרטיה בכלל. וכעת אנו עתידים לעסוק ברשויות השלטון, הרשות המחוקקת, הרשות המבצעת והרשות השופטת. לי קוראים יאיר פידל ואני אלווה אתכם במפגש שלנו היום. על המסך תוכלו לראות את הציוד שעליכם להיות מצוידים בו למפגשנו היום, והוא כלי כתיבה ודף. במהלך השידור יהיו מספר הזדמנויות שבהם אני אזמין אתכם לתרגל ולוודא האם באמת הצלחתם להבין את החומר ואתם מצליחים באמת גם ליישם אותו בתרגולים השונים שבהם ניתקל. כשיגיע זמן התרגול תוכלו לרשום לכם את התשובות בזמן שיינתן על גבי אמצעי הכתיבה שלכם. תוכלו אגב גם להשתמש בנייד ולרשום בתוכו, בפתקים למשל, את התשובות. נתחיל. השיעור שלנו היום, כאמור, בהקשר למשטר בישראל, עוסק בשלוש רשויות השלטון, המחוקקת, המבצעת והשופטת. נתחיל עם המחוקקת. בבחינת הבגרות, אנו נדרשים לדעת מהם ששת תפקידיה של הרשות המחוקקת בישראל, הכנסת. מכיוון שהחומר המילולי רב מאוד בבחינת הבגרות, יהיו לעתים מצבים שבהם נזמין אתכם לזכור את הנושאים בעזרת ראשי תיבות. ראשי התיבות שאתם רואים על המסך, במקרה שלנו, לסחירת ששת תפקידי הרשות המחוקקת, הכנסת, הם מי בא? חק? ראשי התיבות האלה יצאו לנו טוב בהקשר של הרשות המחוקקת והכנסת, כי חק הוא חבר כנסת. וננסה לקשר לנו את זה בכך שנשאל מי בא? חבר כנסת? חק? שש האותיות שאתם רואים על המסך, אלו האותיות שיעזרו לנו בסחירת ששת התפקידים. נתחיל למנות אותם. התפקיד הראשון, באות מם, במי בא, הוא מינוי בעלי תפקידים. תפקידה של הכנסת הוא לבחור את נשיא המדינה ומבקר המדינה. התפקיד השני, באות יוד, הוא ייצוג האזרחים. הכנסת מתפקידה לייצג את ריבונות האזרחים ואת העמדות השונות בחברה. הבית, אגב, היא מדברת על תפקיד מרכזי מאוד של הכנסת, בהקשר לביקורת פורמלית ופיקוח. הכנסת היא זאת שמפקחת ומבקרת באופן פורמלי, רשמי, מוסדר, על מדיניותה ופעולותיה של הממשלה. תהליך הביקורת והפיקוח נעשה על ידי אופוזיציה שאינה חלק מהממשלה, על ידי ועדות שמתקיימות ובוחנות את תפקודה של הממשלה בין היתר, על ידי אישור תקציב המדינה שנעשה על ידי הכנסת, וגם על ידי תהליך שנקרא הצבעת אמון, שיכול באמת גם לסיים את כהונתה של הממשלה. כל אלה מהווים חלק מתוך תפקיד גדול מאוד של ביקורת פורמלית ופיקוח על פעולותיה של הממשלה, ואת זה עושה הכנסת. עוד נושא, הפעם באות א', הוא היותה אספה מכוננת. למה הכוונה אספה מכוננת? אספה מכוננת היא העובדה שהכנסת אמורה לכונן, זאת אומרת, נתרגם את זה כליצור חוקה למדינת ישראל בהתאם לפסיקת בית המשפט. נמשיך. תפקיד נוסף הוא החקיקה. הכנסת היא זו שאחראית על חקיקת החוקים שקובעים את דרך ההתנהגות. הם מחייבים שני גורמים, גם האזרחים וגם הרשויות. התפקיד הזה הוא התפקיד המפורסם ביותר, והוא גם מייצג את התמונה שאתם רואים על המסך,
בהקשר למליאת הכנסת, בה נערכות ההצבעות על חקיקת החוקים. ולסיום, כינון הממשלה. הכנסת היא המכוננת את הממשלה, עוד פעם אנחנו נתקלים במילה כינון, זאת אומרת היא זאת שיוצרת את הממשלה, ומוסמכת להצביע הצבעת אי אמון בה, כפי שצוין לי קודם, גם להביא בכך לסיום כהונתה. אלו הם ששת תפקידיה של הכנסת. ננסה לרגע לנסות ולזכור אותם עם מסדר זיהוי קצר. נעצור רגע לפני שנעבור ונצפה בתמונות הבאות. אני מקרין לכם כעת תמונות. נמספר אותם ברשותכם. זו התמונה הראשונה, השנייה, השלישית, הרביעית והחמישית. על המסך אנסה למספר לכם. זאת הראשונה, השנייה, השלישית, הרביעית והחמישית. קחו לכם בבקשה דקה, לא צריך יותר מזה. ולגבי כל אחד מן המספרים, נסו לרשום לעצמכם מהו תפקידה של הכנסת שהתמונה באה לספר לנו עליו. בהצלחה. חזרנו. מקווה שהדקה הספיקה לכם. אתם יודעים, לפעמים צריך תרגיל קטן, למשל התרגיל הזה שאתם רואים בעזרת תמונות, כדי לנסות ולראות בכלל האם הצלחנו לזכור ולהבין את הדברים שהוצגו כאן מקודם. יהיו לנו לא מעט עצירות כאלה, שננסה לוודא באמת שהחומר הובן לכם. ונתחיל לפתור. אני אומר את התשובות בעל פה, ראו שאלו באמת התשובות שרשמתם לכם. ברשותכם, עשה לי איזה מצביע לייזר כזה קטן כדי שתראו איכן אני נמצא. אם אני מסתכל על התמונה הראשונה כאן, אני בעצם רואה שיש לי כאן תיעוד של הצבעה שנערכה בכנסת. קיומה של הצבעה קשור לנו לתפקידה של הכנסת בחקיקת החוקים במדינה. ההצבעה הזו מראה שחוק שעליו נערכה הצבעה עבר והתקבל. ייתכן וזה באחת הקריאות שהיו לפני חקיקת החוק באופן סופי, אך זהו חלק מתהליך ההצבעה שהוא תפקידה של הכנסת ולחוקק חוקים. זה נערך אגב במליאת הכנסת, מקום מפורסם שמוקרן הרבה פעמים בתקשורת, וראינו אותו בתמונה מקודם. התפקיד השני הוא העובדה שהכנסת מהווה את בית הנבחרים של העם, והיא אמורה לייצג את רצונותיו, דעותיו, השקפותיו של העם, מכיוון שהאזרחים הם אלה שבחרו נציגים שיפעלו בשמם ולמענם. אז תפקידה של הכנסת קשור לאות ב' ממי בא. ב', בית הנבחרים. שלוש, הוא מצב שבו אנו רואים מישהו עומד עם אגודל, עם זכוכית מגדלת. זכוכית המגדלת הזאת באה לבחון, ובחינה של דברים קשורה לאות ב' ביקורת ופיקוח על תפקיד הכנסת. אגב, בשתיים, במי בא, זאת לא הייתה ב' בשתיים, התבלבלתי, זו הייתה אות י', ייצוג האזרחים. זהו תפקידה של הכנסת במספר שתיים. במספר ארבע, אנו רואים את האזרחים הולכים ומצביעים בבחירות לכנסת. כאשר אנו רואים בעצם את האזרחים מצביעים, אנו מבינים שתפקידה של הכנסת בהקשר הזה
הוא בעצם לאבות מי שממנו תקום הממשלה. זו אחת הסיבות להצבעה של האזרחים. ולכן התפקיד שיש לנו כאן, בתמונה מספר 4, הוא כינון הממשלה. וחמש אנו רואים את נשיא המדינה, ראובן ריבלין. הכנסת היא זו שמינתה את נשיא המדינה. ולכן חמש מהווה את התפקיד הראשון, אליו נחשפנו באות מם, מינוי בעלי תפקידים. נסכם רגע לפני שנמשיך. תמונה מספר 1, תפקידה של הכנסת הוא חקיקת חוקים. 2, תפקידה של הכנסת הוא ייצוג האזרחים. 3, תפקידה של הכנסת הוא פיקוח וביקורת על הממשלה. 4, תפקידה של הכנסת הוא לבחור את הממשלה. הכנסת היא זאת שבעצם מכוננת את הרשות המבצעת. 5, הוא מינוי בעלי תפקידים. בהקשר הזה אנו באמת רואים את נשיא המדינה. נמשיך. בואו, לאחר שבעצם עברנו על הדברים, נסו שוב לנסות לתרגל בעצמכם, מזיכרונכם, את שמם של תפקידי הכנסת במשפטים שלפניכם. 5 משפטים מוצגים כעת על המסך. נרשום את ראשי התיבות בצד. זה יוכל לסייע לנו מאוד. נרשום לכם כאן בצד. מי בא? חק. גם הבחינה אגב, כשאתם רואים שאלה וזוכרים את ראשי התיבות שלה, רשמו לכם אותם בצד. זה יוכל לסייע לכם מאוד לשלוף בקלות יותר את התשובה. אני מזכיר, מ' מינוי בעלי תפקידים, י' ייצוג האזרחים, ב' ביקורת ופיקוח. ואנחנו רואים גם את א', ח' וח', כאשר בעצם כל אחד מן המשפטים כאן מגיע כדי בעצם לנסות ולראות את השם של תפקיד הכנסת. 2 דקות, בבקשה. חזרנו. בואו נבדוק מהם 5 התפקידים של הכנסת בהיגדים שלפנינו. שוב פעם, נעזר בשליפה מהירה על ידי כתיבת ראשי התיבות. מי בא? חק, חבר כנסת. עברנו על המם, היוד והבית, האלף היא אספה מכוננת. בעצם לקביעת החוקה העתידית, זה חלק מתפקידיה של הכנסת. החטא היא חקיקת חוקים. ואחף היא כינון ממשלה. נתחיל. נשיא המדינה ראובן ריבלין נבחר לתפקיד על ידי הכנסת לפני 6 שנים. תפקיד הכנסת כאן הוא מם, מינוי בעלי תפקידים. לאחרונה הוגשו כמה שאילתות בנושא פיקוח על הסייעות בגני הילדים לשר האוצר. כאן אנו רואים שתפקידה של הכנסת הוא חלק מתוך מערך הפיקוח והביקורת על התפקוד של הממשלה.
זו האות ב' בראשי התיבות שלנו. לאחרונה נערכה הפגנה של אזרחים מודאגים שבה קראו לחברי הכנסת לפעול למען העלאת קצבאות הנכים. כאשר מדובר בהפגנה של אזרחים מודאגים והם מעוניינים להשפיע על החלטות שמתקבלות בבית המחוקקים, אנו מדברים על האות י' ייצוג האזרחים. זה מה שהם מבקשים למעשה בהפגנה הזאת. שייצגו את דעותיהם ואת השקפותיהם. בארבע, מינוי הממשלה החדשה צפוי להתקיים לאחר הפסח. מינוי הממשלה הוא כינונה, ליצור אותה. ולכן אנחנו רואים כאן את האות חף בראשי התיבות. כינון ממשלה. וחמש, אחרון, חוק חדש שנחקק מחייב את חברות התקשורת להתקן את לקוחותיהן במסרון, ב-SMS, על מועד סיום העסקה. חוק חדש שנחקק? זהו כמובן תפקידה של הכנסת באות ח', חקיקת חוקים. תרגילים קצרים מסוג זה גורמים לנו פעמים רבות באמת לתחושה מסוגלות גבוהה יותר. אנו באמת רואים שהחומר שהוקנה לנו מקודם, אנו מצליחים ליישם אותו במקרים שמובאים מהמציאות, מן השטח. זה גם משהו שהבחינה עושה בצורות התשאול השונות שבה. אנו ממשיכים לנושא הבא. הנושא הבא שלנו, לאחר שסיימנו את הרשות המחוקקת, הוא הרשות המבצעת, וזו הממשלה. הממשלה ארבעה תפקידים מרכזיים. הפעם לא נשתמש בראשי תיבות. אם תצליחו ליצור בעצמכם זה יהיה מצוין. אנחנו מתחילים עם הראשון, תפקיד מפורסם מאוד, קורה בשגרה כל הזמן, והוא קביעת מדיניות ויישומה. מדובר למעשה בקבלת החלטות וקווי פעולה בתחומים שונים באחריות הממשלה, בחינוך, בפנים, בחוץ ובביטחון. ראו למשל את התמונות שבחרנו להקרין בפניכם, וממחישות את קביעת המדיניות ויישומה. אנו רואים את פעולות השיטור כחלק מתוך מדיניות וקווי פעולה שקובעת הממשלה. יש ימים, כמו ימי משבר הקורונה למשל, שהשוטרים, ובמקרה הזה גם החיילים, פעילים הרבה יותר בשמירת ובאכיפת החוק והסדר במדינה. השידור הלאומי הזה שאתם צופים בו, והוא חלק מתוך מערך גדול מאוד של שידורים, הוא גם חלק מתוך קביעת מדיניות ויישומה שקבע משרד החינוך, כדי להתמודד בעת המשבר עם הצורך להמשיך בתהליכי ההוראה. בכלל תחום החינוך ומה שקורה למשל עם בחינות הבגרות ועם כל נושא התקציבים שמועברים, הם חלק נוסף שבו אפשר להדגים קביעת מדיניות בנושא החינוך. וכאן אנחנו רואים גם את הצבא, חלק מפעולות הביטחון. אנחנו רואים כאן שיגור של טיל כיפת ברזל. ואנו יודעים שגם בהקשר הזה, בכל תחומי חיינו, לממשלה ישנה מדיניות, והיא מיישמת אותה, בהתאם לקווי המתאר והפעולה שלה. נמשיך לתפקיד הבא, והוא נקרא סמכות, סמכות, אנחנו יודעים, שיעורית. שיעורית מגיעה מהמילה שערית, מה שנשאר. זאת אומרת, אם הממשלה מגלה שישנה סמכות מסוימת שאינה מוטלת בחוק על רשות אחרת, כאן הממשלה מוסמכת לעשות בשם המדינה כל פעולה שהיא בוחרת. כאשר אנחנו שומעים למשל, ישראל שלחה משלחת סיוע למשבר שקרה באחת ממדינות העולם, התמונה שלפניכם ממחישה, יציאה של אחת המשלחות הללו, רגע לפני, בבסיס חיל האוויר, אנו יודעים בעצם שהממשלה עשתה את זה כי זו לא סמכות שיש לאחת מן הרשויות האחרות. ולכן כשסמכות מסוימת אינה משויכת לאחת מן הרשויות, זה בעצם משהו שהממשלה לוקחת על עצמה. זאת השארית שאליה התכוונתי. בהפעלה של סמכות שיעורית חשוב שלא ייפגעו זכויות אדם, אלא אם כן חוק מתיר זאת. סמכות השלישית היא סמכות שיהיה לנו קל להדגים אותה. היא נקראת קביעת תקנות בחקיקת משנה. הממשלה, הרשות המבצעת, מוציאה צווים, תקנות וחוקי עזר עירוניים שבעצם מאפשרים לה ליישם חוק כללי, ראשי, שנחקק בכנסת. נוכל להדגים את זה בעיקר על ידי מילות השאלה מה ואיך. את המה קבעה הכנסת בחקיקת החוק.
אך היא לא נכנסה לפרטי פרטים לגבי האיך, איך הוא ייושם. למשל, אנחנו יודעים שכנס על אזרח שיצא עם כלבו לרחוב ולא אסף את הצועה של הכלב, הוא כנס שמשתנה מרשות עירונית אחת לאחרת. כל עירייה קובעת את גובה הכנס. זהו חלק מתוך איסום של חקיקת משנה. עירייה היא חלק מתוך הרשות המבצעת. היא חלק מתוך מערך שלם שבא בעצם להראות איך מיישמים חוקים שנחקקו בחקיקה ראשית. אם למשל הממשלה לוקחת את חוק למשל חוק הנגישות למבנים ציבוריים לנכים למשל, אנחנו רואים כאן שאחת מן ההנחיות היא שצריך להיות שלט ברור וגלוי לעין שמוביל לכניסה נגישה עבור בעלי מוגבלויות. גם שביל האופניים שאתם רואים כאן הוא חלק מתוך תקנות עזר עירוניות שמופעלות בחלק מן הרשויות ואנו מכירים אותן. נמשיך לתפקיד האחרון והוא חקיקת חירום. תקנות לשעת חירום, כמו שאנו מגלים בעיתות מלחמה, והאמת שאנחנו חווים את זה לאחרונה עם משבר הקורונה, אלו תקנות שמוסמכת בעצם הממשלה לתקף או ליזום לטובת המשך תפקוד המשק, הגנה על המדינה, ביטחון הציבור, ולהבטיח ששירותים חיוניים ימשיכו להינתן. אלו בעצם הנחיות שניתנות במסגרת ניהול המשבר, במסגרת שעת החירום, וייחודן הוא בכך שלמרות שהן חקיקת משנה כי הן מדברות עליך, הן יכולות להיות בסתירה לחקיקה ראשית. מה שחקיקת משנה שראינו מקודם לא יכולה להיות. וניתן להפעילן כאשר המדינה מכריזה על מצב חירום. ההכרזה על מצב חירום נעשית על ידי הכנסת. התמונה הזו שמוקרנת על המסך לפתה אותנו במהלך משבר הקורונה במסיבות עיתונאים שערכה הממשלה, ובה התקנה את האזרחים על הנחיות חדשות. הנחיות שיזמו אותם בעקבות משבר החירום. בואו נראה בבקשה את ראש הממשלה מבשר לאזרחים, לנו, על אחת מן התקנות האלה ואחת ממסיבות העיתונאים שהיו. בואו נצפה. בהנחיות לציבור שאנחנו נותנים הערב, אנחנו מצמצמים עוד יותר את ההתקהלויות הציבוריות. לא תהיה התקהלות של יותר משני אנשים שאינם מאותה משפחה גרעינית. לאחר שאסרנו תפילות בבתי הכנסת, כעת נאסרות גם תפילות במרחב הפתוח. מעכשיו, התפילות מותרות רק ביחידות. דבריו של ראש הממשלה ששמענו כעת, הן בעצם ביטוי לחקיקת החירום המהירה שנוצרה בעקבות התפשטותו של הנגיף. זהו, נעצור. נצא להפסקה. כשנחזור, נתרגל עוד את נושא סמכויות הממשלה ותפקידיה, ונמשיך גם לנושאים נוספים שנותרו לנו ברשויות, ובין היתר בהקשר זה גם לרשות השופטת. תודה לכם בינתיים.
ברוכים השבים. מקווה שההפסקה עזרה לכם טיפה להתרענן. אנחנו ממשיכים את הנושא שלנו היום בשיעור, שהוא היסודות החוקתיים. עברנו ודנו בהכרזת העצמאות כיסוד חוקתי, בחוקי היסוד כיסוד חוקתי. כעת נותר לנו לסגור פינות אחרונות ולתרגל. נעבור במצגת על השקופיות שראינו. דיברנו על ההגדרה של יסוד חוקתי, דיברנו על העובדה שכאשר אנחנו מדברים בבחינת הבגרות על יסודות חוקתיים, אנו מתמקדים בהכרזת העצמאות ובחוקי היסוד במפגש הזה. ראינו את ההכרזה כיסוד חוקתי, את חוקי היסוד בהקשר למאפייניהם עם ראשי התיבות צומת. אנו רואים למעשה איך נראה בפועל חוק רגיל מול חוק יסוד במסגרת ההשוואה שאנו עושים ביניהם. ותרגלנו את ההשוואה הזו עם שאלות ידע פשוטות. ישנה ייחודיות לחוקי יסוד שעוסקים בזכויות האדם. כאשר לדוגמה אנו עוסקים בזכויות האדם, אנו נחשפים לזכויות מגוונות ורבות. בחוקי היסוד נתמקד בשתי זכויות כאלה. בכבוד האדם בחירותו בחוק היסוד הראשון, חוק היסוד הזה מפרט את זכויות היסוד של האדם בישראל, בתוכו נכללות זכויות כמו חיים ושלמות הגוף, הקניין, הכבוד והפרטיות. ייחודו של חוק היסוד הזה הוא בעובדה שיש לו פסקת הגבלה. במסגרתה, כפי שראינו בחלק הראשון, ניתן לחוקק חוק הסותר את הזכויות שבחוק היסוד, אך בתנאי אחד, שהוא הולם את ערכיה של מדינת ישראל כיהודית וכדמוקרטית, ושהמטרה שלו היא ראויה, כך שבאמת הפגיעה תהיה, אם תהיה פגיעה בזכות, היא תהיה מידתית ושקולה. שימו לב לחוק השני. כאן ישנו היבט אחר בהקשר לחופש העיסוק, שמבטיח לנו בעצם את הזכות של כל אדם לבחור במקצוע ובמשלח יד עבודה שהוא בוחר לעצמו כרצונו. פסקת ההגבלה כאן זהה למה שראינו בחוק כבוד האדם וחירותו, ובמסגרתה גם ניתן לחוקק חוק הסותר את הזכויות שבחוק היסוד, בתנאי שהוא הולם את ערכיה של ישראל ונועד למטרה ראויה, כך שפגיעתו בזכות היא מידתית. נתבונן שנייה בשקופית הזו, ונבין מה עלינו לעשות כאשר אנו נשאלים על אחד מחוקי היסוד האלה. עלינו לפרט על שני הממדים שאתם רואים לגבי כל אחד מהם. הממד של מה זה אומר, זאת אומרת, בכבוד האדם וחירותו, פירוט חוקי היסוד ולמנות אותם, חיים ושלמות הגוף, קניין, כבוד, פרטיות, ובחופש העיסוק להסביר שהחוק הזה מבטיח את השמירה על חופש העיסוק, את הבחירה של כל אדם במקצוע על פי רצונו. פסקת ההגבלה גם היא חלק מהחובה שלנו בהתייחסות לחוקי היסוד האלה, מכיוון שזה מה שמייחד אותם. הנה לכם הסיכום של הדברים. שני חוקים אלה שונים מחוקי היסוד שנחקקו לפניהם, גם כי בפעם הראשונה ישנו היבט של עיסוק בזכויות האדם ובערכים, וגם מכיוון שהם כוללים את אותה פסקת הגבלה, אותה ראינו, שמקנה להם מעמד על ביחס לחוקים רגילים, בהם אין פסקת הגבלה. בואו נתבונן לרגע על חוק יסוד נוסף, והוא נקרא חוק יסוד ישראל מדינת הלאום של העם היהודי. הוא חוק חדש, הוא נחקק לאחר שיח רב שהיה במדינה על חקיקתו, והחוק הזה בעצם מגיע לבסס את אופייה היהודי של מדינת ישראל בממדים רבים. הסתכלו, החוק הזה מקבע את סמל המדינה כבעל אופי יהודי. הסמלים כמו שם המדינה, דגל המדינה, הסמל והאמנון, אלו סמלים שהאופי היהודי בהם בולט. המנורה למשל, שהיא סמל המדינה אותה אתם רואים מצד שמאל שלכם, מכילה את השם ישראל, שם יהודי, ענפי הזית, שבעצם הם מסמלים את השלום, ואת מנורת בית המקדש. שפת המדינה היא השפה העברית של המעמד מיוחד במדינה, בירת המדינה ירושלים, בירתו של העם היהודי, השלמה והמאוחדת. מדינת ישראל, במסגרת חוק היסוד,
פתוחה לעלייה יהודית ולקיבוץ גלויות, במעמד של חוק יסוד. המדינה רואה בפיתוח ההתיישבות היהודית כערך לאומי על אדמותיה, ולוח השנה העברי הוא לוח השנה הרשמי של המדינה. אנו רואים פה את המילה לא, אך יש לנו טעות. הכוונה היא ליצור כאן מצב שבו אנו מבינים שלוח השנה העברי הוא הלוח שמהווה את לוח השנה הרשמי של המדינה. נמשיך. נשיא המדינה ראובן ריבלין מתייחס לנושא חוק הלאום בדברים שהוא אומר בכנס שהובא במהדורת חדשות של מבט. בואו נצפה בו מתייחס לנושא חקיקת החוק ומשמעויותיו. לגבש ולחוקק את חוק הלאום, המבקש לקבוע בחוק את אופייה היהודי של מדינת ישראל, נראה ששאלה זאת הופכת להיות רלוונטית יותר מתמיד. גבירותיי, רבותיי, מכובדיי, מגילת העצמאות אשר מקובלת עלינו כמסמך יסוד מכונן ואף זכתה למעמד חוקתי דקלרטיבי בהחלטות הבג"ץ, קובעת נחרצות את אופייה היהודי והדמוקרטי של מדינת ישראל. ההפניה של הציבור הערבי במשאבים, בחינוך. מצוין. אנחנו נחזור לרגע לתרגול על הדברים שראינו כאן, אבל הייתי רוצה בבקשה שתשימו לב שבדברי הנשיא כבר יכולתם לראות שאתם מבינים את חלק מהביטויים שהוא אומר, הכרזת העצמאות כיסוד חוקתי, המשמעות שיש לנו לחוק הלאום, וחלק מהדברים שאנו מגלים בהוראת האזרחות הוא שדברים שהיינו שומעים ברקע לעתים ולא תמיד מבינים אותם לעומקם, המציאות הזו משתנה ברגע באמת שאנחנו נכנסים לתכנים ולהגדרות במסגרת של למידה לקראת בחינת הבגרות. וזה ילווה אותנו כאזרחים גם בהמשך חיינו. בואו נמשיך לפינה קבועה שמלווה אותנו במפגשים, היא נקראת מסדר זיהוי. על המסך נוכל לראות עכשיו מספר תמונות, אחשוף אותם בפניכם. נמספר אותם כדי שיהיה לנו קל. נאמר שזאת תמונה מספר 1 וזאת תמונה מספר 2, זאת תהיה תמונה מספר 3, זאת תהיה תמונה מספר 4, זו תהיה תמונה מספר 5 וזו תהיה תמונה מספר 6. בואו ננסה לראות ביחד כיצד התמונות האלה מתקשרות להקשרים השונים שלמדנו בהקשר ליסודות החוקתיים. בתמונה הראשונה אנו רואים את הכרזת העצמאות. הכרזת העצמאות מתקשרת לנושא שלנו מכיוון שהיא מהווה יסוד חוקתי להקמת המדינה. ואנחנו יודעים שעל בסיס עקרונותיה וברוח הדברים בה, רשויות השלטון מונחות בפעולותיהן, ואנו יודעים שגם בית המשפט מתבסס על ההכרזה בחלק מפסיקותיו. בתמונה השנייה אנו רואים צומת. את הצומת, אתם ודאי זוכרים, קישרנו לראשי תיבות של זכירת מאפייניהם של חוקי היסוד. צורה, מעמד ותוכן. בתמונה השלישית אנו רואים את המילה עברית. ומקודם לכן ראינו שהשפה העברית היא למעשה השפה שנקבעה בחוק יסוד הלאום כשפה הרשמית במדינה, והיא שפתו של העם היהודי. בתמונה הרביעית אנו רואים את המילה כבוד. היא מתקשרת לנושא שלנו בהקשר לחוק יסוד, כבוד האדם וחירותו. בתמונה החמישית אנו רואים את דגל המדינה. הוא מתקשר לדברים שלנו גם בהקשר לחוק יסוד הלאום, שם בעצם הוא מופיע כאחד מסמלי המדינה המבטאים את אופייה היהודי. ובתמונה מספר 6 אנו רואים תמרור
שבדרך כלל אנחנו מכירים אותו גם מן הכבישים, אבל גם מלימודי התיאוריה, שמגביל את מהירות הנסיעה בשטח עירוני. אנו מקשרים אותו למילה הגבלה. למדנו על פסקת הגבלה, שמגבילה למעשה את חוק היסוד במתן מעמד על על פני חוק רגיל. נמשיך. כעת יהיה לכם שתי דקות למבדק הצלחה קצר לסיכום הנושא, ובו מופיעות של אגדים שעליהם עליכם לקבוע לגבי כל אחד מהם האם הוא נכון או לא נכון. קחו לכם את כלי הכתיבה ורשמו לכם לצד כל מספר האם הוא נכון או לא. אקריא לכם כדי שיהיה לכם נוח יותר. 1. ייחודם של חוקי היסוד, כבוד האדם וחירותו וחוק יסוד חופש העיסוק, הוא בפסקת ההגבלה שבהם. חישבו האם זה נכון או לא נכון. נמשיך. אחד ההבדלים בצורה בין חוק רגיל לבין חוק יסוד, שימו לב בצורה, שהיא אחד מהמאפיינים שלמדנו, הוא שבחוק יסוד לא מופיעה שנת חקיקה. האם המשפט הזה נכון או לא? כתבו לכם את התשובה, עוד מעט נבדוק אם צדקתם. 3. לחוק רגיל, ניסוח כללי ולא מפורט. 4. להכרזת העצמאות יש מעמד משפטי מחייב. 5. ייחודו של חוק יסוד ישראל מדינת הלאום של העם היהודי הוא בהיותו חוק המקבע את אופייה היהודי של המדינה. מצוין. בואו נבדוק את כל אחד מן ההגדים הללו. נתחיל עם הראשון. האם ייחודו של חוק יסוד כבוד האדם וחירותו וחוק יסוד חופש העיסוק הוא בפסקת ההגבלה שלהם? בוודאי. ראינו זאת בפעם הקודמת שדענו בהם וחידדנו את ייחודם לעומת חוקי יסוד רגילים. האם אחד ההבדלים בצורה בין חוק רגיל לבין חוק יסוד הוא שבחוק היסוד לא מופיעה שנת חקיקה? בהחלט. זה אחד מהמייחדים את חוקי היסוד בעובדה שיש להם מעמד על פני חוקים רגילים, בהם כן מופיעה שנת החקיקה. לחוק יסוד ניסוח כללי ולא מפורט. ההיגד הזה אינו נכון, נהפוך הוא. לחוק רגיל ניסוח מפורט, אלו הם חוקי היסוד שיש להם ניסוחים כלליים. להכרזת העצמאות, נעבור ל-4, יש מעמד משפטי מחייב. ההיגד הזה אינו נכון. אמנם הכרזת העצמאות מהווה את המסד להקמת המדינה, וברוח ערכיה אנו רואים בעצם הנחיה של מוסדות השלטון, ושל שופטים בפסיקותיהם, אך עדיין אין לה מעמד משפטי מחייב. ולסיום, האם ייחודו של חוק יסוד ישראל מדינת הלאום של העם היהודי הוא בהיותו חוק המקבע את אופייה היהודי של המדינה? התשובה היא בהחלט נכונה. זהו ייחודו וזוהי גם מטרתו של החוק הזה. מצוין. נעבור לסיום, ברשותכם, נמחק לנו רק את הדברים כאן. נעבור לשאלת בגרות שיכולה להופיע בפינה קבועה שתהיה לנו והיא תיקרא שריקת סיום, רגע לפני שאנו נפרדים. בואו נקרא ביחד את שאלת הבגרות וגם נסתכל מה המטלה שנדרשת מאיתנו. ארגונים לשמירה על זכויות אדם עתרו לבגץ בטענה שהצפיפות בבתי הכלא בישראל גבוהה מדי. בדרך כלל כשאנחנו מתחילים לקרוא שאלת אירוע באזרחות, אנו רואים בהתחלה שיש לנו את הרקע הכללי. עלינו לעתים לרגע לעצור ולהתבונן מה מבקשת מאיתנו השאלה. היא מבקשת מאיתנו מיומנות שאנו מכירים אותה, היא מופיעה בחלקים רבים בבחינת הבגרות באזרחות, והיא לציין ולהציג מושג מסוים, בהקשר הזה זה את חוק היסוד, ולהסביר איך הוא בא לידי ביטוי בקטע. נמשיך לקרוא וננסה לראות. לדברי העותרים בשל הצפיפות הגבוהה, האסירים חיים בתנאי מחנק ודוחק בתאים, ובריאותם נפגעת. מצב זה הוא בניגוד לחובה להימנע מענישה אכזרית ובלתי אנושית.
ויש בו משום השפלה ללא צורך של האסירים והפרה של זכויות היסוד שלהם. כעת נעבור לפסקה האחרונה, שהיא כנראה זו שבה תסתתר התשובה, שכן אם תשימו לב, כתוב לנו שעליה התבססה פסיקת הבגץ. וכאן אנו רואים באזור הזה שמתחילה ההתבססות. בית המשפט קיבל את העתירה וקבע שתנאי הכליאה של האסירים אינם כחוק, משום שהם פוגעים בזכויות היסוד של הפרט. זכויות יסוד של הפרט. לכן על המדינה להגדיל במידה ניכרת את שטח המחיה המוקצה לכל אסיר. נזכיר משהו קטן רגע לפני שנעבור לזיהוי שאנו רואים על המסך, והוא שהרבה פעמים החובה שלנו היא לזהות קודם כל נכון, ורק לאחר מכן לבנות את ההמשך, כי אם נזהה לא נכון את התשובה, ייתכן וכל שאר המהלכים שלנו יהיו לא נכונים ולא יזכו אותנו בנקודות. חוק היסוד כבוד האדם וחירותו הוא חוק היסוד שמופיע כאן, בקטע, מכיוון שאנחנו מדברים על הפרה של זכויות יסוד. בית המשפט אומר את זה בצורה מפורשת, אתם יכולים לראות את זה כאן במסך. זכויות יסוד כמו חיים וביטחון, כבוד, קניין. וכאשר אנו מציגים את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, כפי שראינו מקודם, חשוב לנו שתהיה התייחסות לשני הממדים בהגדרה של ההסבר מהו חוק היסוד, והפירוט שלו את הזכויות המפורטות לכם על המסך, חיים וביטחון, שלמות הגוף, זכות קניין, כבוד, פרטיות, וגם לדבר על פסקת ההגבלה ולהזכיר אותה, בכך שניתן לחוקק חוק שסותר את הזכויות, רק בתנאי שהחוק הזה הולם את ערכיה של מדינת ישראל, מטרתו ראויה ופגיעתו מידתית. כאשר אנו מסבירים, עלינו להתייחס לשלושה ממדים. הממד הראשון, אותו תוכלו לראות כאן על המסך, הוא הציטוט. הציטוט שלנו נלקח כאן מהמשפט הבא מתוך הקטע. בשל הצפיפות הגבוהה, האסירים חיים בתנאי מחנק ודוחק בתאים ובריאותם נפגעת. מכאן ישנה השפלה ללא צורך של האסירים. אנו בדרך כלל מתחילים את הקטע הזה בביטוי בקטע מצוין כי. מותר לצטט. החלק השני הוא החלק המהותי בהסבר. בו בעצם אנו שוזרים, מחברים ביחד בין ההצג לבין הקטע. ההצג כבר רשום לנו כאשר אנו עונים. והקטע תמיד נמצא מולנו בבחינה, זה לא מתאפשר לנו כאן בשידור, אך דמיינו לכם יושבים על שולחן הבחינה, הקטע מולכם. שימו לב איך נעשה החיבור הזה. ניתן לראות שחוק יסוד כבוד האדם וחירותו בא לידי ביטוי בכך ש... ואז אנו מביאים את דברי העותרים לבגץ על תנאי המחיה הקשים. ואז אנו מחברים זאת להצג, בכך נפגעת זכותם לשלמות הגוף, מושפלים ללא צורך, ונעשית פגיעה בעצם בכבודם. חשוב לסגור את התשובה עם משפט מסכם. בדרך כלל אנו מתחילים אותו בביטוי מכאן ש. זכויות אלה הן זכויות המוגנות בחוקי היסוד, כבוד האדם וחירותו. שימו לב אגב, שגם בקטע הקודם ישנו משפט מתניע. ננסה לסמן לכם אותו עכשיו. סליחה. כלומר, ניתן לראות ש. כאשר אנו מתחילים בביטוי כלומר ניתן לראות ש את החלק השני של ההסבר, זה יכול מאוד להתניע אותנו לבד, לקשר אותו בצורה נכונה. זה היה המפגש שלנו היום, שעסק בנושא יסודות חוקתיים, הכרזת העצמאות וחוקי היסוד. תוכלו לצפות בו שוב ולחדד את ידיעתכם, בשליטה בתכנים שבו. תודה לכם שהצטרפתם אלינו, ונתראה במפגש הבא בנושא חדש.